מה שלא ראה ישעיה ויחזקאל, ויותר בשעת מתן תורה, ונדב ואביהו ושבעים זקנים על מה שנתכוונו ליהנות מזיו השכינה נענשו, שנאמר ויחזו את האלוקים, וממה שכתוב ולצילי בני ישראל לא שלח ידו. מה זה לא שלח? משמע שהיה מגיע להם שישלח בהם ידו, רק אמר, עכשיו זה לא הזמן, חיכה להם עד יום השמיני למילואים, שאז נדב ואביהו מתו, כן? שעוברים להשלחת יד, אלא שהעריכו להם שלא להרבב את השמחה. ויפנה שהיו ישראל חקוקים עדי שמות הקדושים משמותיו של הקדוש ברוך הוא, שאולי המלאך מושל ולא שולט בהם, והם היו רואים להיות חיים וקיימים כמו המלאכים, כאשר חתו מעשי העגל בסיבת ערב רב, הפסידו העדיר, כעניין שנאמר, ואתה עורד דיחה מעליך, לכן עשו בעניין של כעניין שנאמר, יצאו בלי סעד ונדיעה מעליהם. טוב, בואו אנחנו נראה, התייחס לדברים של הרב. אלא, ברוך אתה אדוני. אומר הרב, כאשר אדם מגיע באמת להתפשטות הגשמיות, הרי הוא כמלאך. חז"ל אומרים, מה אומרת במסכת גיטין, שכל המלעיג על דברי חכמים נידון בצוער או תחת, שנאמר ויהיו מלעיבים במלאכי האלוהים. אומרים חז"ל, מי זה מלאכי האלוקים? זה תלמידי חכמים. כן, ויבוא מלאך האלוקים, מי זה היה? זה היה הנביא, קורא לו מלאך האלוקים. אתה רואה שהתבטאה התורה בשם מלאך לצדיקים. למה? כמו שאמרנו בשבוע שעבר, זה לא רק מלאך, הוא מעל המלאך. למה? מלאך יש לו רק יצר טוב, כמו שהרב כותב פה. אבל האדם יש לו גם יצר רע והוא מבטל אותו, הוא הגיע לדרגת מלאך מבחינה שאין לו יצר רע, אבל הוא הרבה מעליו, כי הוא ביטל והוא לא עשה כלום בשביל זה. ואז האדם הזה אומר הרב, בשביל זה תראה נצטווינו בצאתנו ממצרים לבטל את החמץ. מה זה העניין הזה של ביטול החמץ? כל השנה אתה אוכל חמץ, פתאום עכשיו מה? חג הפסח הראיה בצאת ישראל ממצרים. כי גורשו ממצרים, אז מה? אז עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים. לא היה זמן לבצקם אפילו להחמיץ. ואז הצטבוע שבתת השעור, למה? כדי להראות לך ידידי, להגיד לך, אתה מגש למתן תורה, צריך לבטל את החמץ, שזה זכר למי היצר הרע, שהוא שעור שבעיסה. מה זה שעור שבעיסה? מה השעור עושה? שעור, מי שלא יודע מה זה שעור, שעור זה היום בימינו, זה השמרים. שמרים, הם גורמים לעיסה לתפוח. מה הם עושים? מצפיחים, עושים אוויר. תכלס, בין קילו מצה לקילו חמץ, אין שום הבדל. יש חוק שימור החומר. זה שזה גדול, זה לא השתנה המשקל. אין מצב שמשהו יעלה במשקלו. יש חוק שימור החומר. היה קילו, ישאר קילו. גם שהוא תפח. זאת אומרת שכולו נפוח משקר. המצה היא אמת. השעור, החמץ, הוא שקר. והוא למעשה מסמל את היצר הרע. שמה היצר הרע עושה? מנפח את האדם. גאווה. גאוות אדם היא תשפילנו. הגאווה של האדם היא שורש של כל עבירות חמורות, שורש לכל המידות הרעות. וגם העניין של התפחה זה עניין של הגדלת הדברים. זאת אומרת, יצר הרע מראה לך, וואי, אם תעשה את זה, אתה תהיה מלך. הוא אוהב לצבוע את הדברים. אתה תלך לשם, חבל לך על הזמן, אחי. חבל על הזמן, ממזמן. אתה תגיע לשם, אתה תהיה מאושר באדם. זה נכון? שטויות. הוא מגיע לשם רעש וצלצולים, ואחרי שזה עבר, אומר, זהו, זה כל העניין, שזה כל כך השתגעתי. אבל מה, זה לא גורם לו לחזור בתשובה. למה? ככלב שב על כאור, כן כסיל שונה ביבלתו. הוא חוזר עוד פעם. רגע, אולי הפעם זה יותר טוב. לא? אולי הפעם הבאה יותר טוב. תמיד מבטיח לעצמו שהפעם הבאה יותר טוב, אבל אף פעם זה לא יותר טוב. זה תמיד נשאר אותו דבר. רק מה? מסביעו רעב, מרעיב ושבע. ברגע שאתה התחלת עם זה, אז זה נדבק בך. ועל זה אמרה הגמרא במסכת סוכה. על הפסוק, הוי מושכי העוון בחבלי השעה וכעבותו את העגלה חטאה. מה זה מושכי העוון בחבלי השעה? בהתחלה האדם מביא את העבירה על עצמו. הוא מתגרה ביצר הרע. בוא נראה. איך אומרים? השתיינים לא התחילו במיוחד לשתות בקבוק ערק. מכירים את השיר הזה? כוסית קטנה לגמתי ועוד כוסית. בסוף זה נהיה בקבוק ובסוף היא נעל אבוק. אתה
אתה יודע מה נהיה? בר מינה. אז שתה קצת, עוד קצת, פעם ראשונה, זה קצת הזה מספק אותו, אחר כך הוא צריך יותר ויותר, וזה הולך ועולה, עד שהוא נהיה שתיין, מסתון, מדרוב על כל מוחו. זהו זה. ככה זה יצר הרע. קצת, קצת. מה זה מושכי אבון בחבלי השב? אומר רשי, אומרים חזל כחוט של בוכיה. בוכיה. מה זה חוט של בוכיה? אומר רשי, קורא הכביש. חוט קורא הכביש, איך קוראים אותו? אבל, בחעבותו את העגלה חטאה. בסופו של דבר, זה נהיה כמו החבל של הספינות, חבל של העגלה. ראיתי פעם חבל איך נראה? חבל של הספינות הוא חבל של העגלה כזה. למה הוא עשוי? לחוטים קטנים, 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 אבל הוא כזה עובד. נסה לקרוע אותו, אתה לא יכול. נכון? ומי שלא יודע, רבותיי, שאנחנו מדברים על קורי הכביש, תדעו לכם שאני חושב שלא סתם חזל הביאו את הדוגמה של קורי הכביש. למה דווקא חוט של בוכיה? תגיד, כחוט... כחוט משי דק. למה אמר דווקא כחוט של בוכיה שזה חוט של קורי הכביש? תגיד, כחוט דק של משי. המשי גם דק. ראיתם פעם תורת משי? אותו חוט כמו של קורי הכביש. בחיים לא. מי שלא יודע, רבותיי, החוקרים בדקו ומצאו שהחומר הכי חזק בעולם, יותר מפלדה, זה קורי הכביש. אם יהיה חוט של פלדה בעובי של חוט של הקורי הכביש, קורי הכביש יש לו כוח לשאת יותר מחוט פלדה. ממילא אומר התנא, אומר התנא, תדע לך, אומר הנביא, אוי מושכי אבון בחבלי השב, זה חוט של הכביש דק. הלו, זה חוט חזק מאוד, תדע לך שהוא יהיה חזק, שהוא יתעבה, אתה לא תוכל לצאת, אתה כבול. בהתחלה אתה מביא את זה על עצמך, אחרי זה אתה אסור, אתה קשור, אתה לא יכול לצאת. באה התורה ואומרת, אדוני, אתה רוצה להתעלות, אתה הגעת להר סיני, אתה מגיע להר סיני, צריך להפשיט את הגשמיות. אנחנו מתקרבים למעמד הר סיני. אנחנו נכנסים לשלושת ימי הגבלה עוד מעט. מגיע למעמד הר סיני. מעמד הר סיני... זה המעמד הגדול ביותר שהיה בתבל, שהקדוש ברוך הוא מוריד שכינתו לארץ ונותן תורה לבני האדם בפומבי כזה שאין דברים כאלה. השם העם כל אלוהים, כאשר שמעת אתה ויחי, או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסות, באותות ובמופתים, יש דבר כזה? מי איפה היה בעולם דבר? אנחנו הגענו רבותיי למעמד הר סיני אחרי 49 יום של ספירת העומר. 49 יום. למה 49 יום? 7 שביעיות. 7 כפול 7, 49. אומר הזוהר הקדוש שזה 7 שבועות כמו טהרת הנידה. ספרה לה 7 ימים, עם ישראל היו טמאים בטומאת מצרים, צריך טהרה. מה היה טהרה? 7 שבועות. פה צריכה 7 ימים, פה זה 7 שבועות, זה טומאה חזקה של מצרים. טומאה של עבודה זרה. אמר רבי עקיבא, גמרא מסכת שבת. יש פרק אמר רבי עקיבא, מניין שעבודה זרה מטמאה כנידה, שנאמר, תזרם כמו דבה. מה אתה רואה? זה כמו נידה, אז צריך טהרה. אבל פה זה טהרה לא 7 ימים, 7 שבועות. אוקיי, נטהרנו. כל יום ירדנו משער אחת של טומאה, היינו באמת עד שערי טומאה. ירדנו שער אחת של טומאה, עלינו שער אחת של קדושה. ירדנו, עלינו, הגענו למעמד הר סיני, שער ממתת. שער ה-50 קיבל רק משה רבנו. זה שער הנון. אתה חסרו מעט מאלוקים. שער הנון. יפה. לאיזה מעמד הגענו במעמד הר סיני? עוד פעם אני אומר, תעשו חשבון. אם ביום השביעי לצאת בני ישראל מארץ מצרים, שזה בשביעי של פסח, שזה הזמן של קריאת ים סוף, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. אתם יודעים מה ראה יחזקאל בן בוזי? שמיים יפתחו ואין אין, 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 אין נבואה יותר גדולה מזו, שמיים יפתחו וירא מראות אלוקים. הוא מספר לך שם מראה החיות, הוא מראה כמראה הבזק, הוא מתאר שם וירד כיסא, הכל, מי שקורא שם ומגשים את זה, אוי ואבוי, לא עובר, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. לא להגשים את זה. וירד דמות השם, חס ושלום, שאף אחד לא ינסה לדמיין. זה לא באמת מדובר במה שאנחנו חושבים, אין שם לא גוף ולא דמות הגוף, זה הכל מראות נבואה, דקים, אורות עליונים שאין לנו שום מושגה. כאן זה מקום להזהיר. מי שלומד חוכמת הקבלה, לפני זה לומד הקדמות רבות, כמה צריך זהירות שלא להגשים שום דבר. הגשמה אחת עובר על אין חיילים אחרים על פניי, זה עזרות גדולות מאוד. אז צריך לשים לב, גם בחג שבועות קוראים את הנבואה הזאת של חזקאל, לא להגשים חלילה, לא צריך לחשוב. איפה הלכת? דרבלק, נזהרו. אוקיי, אז מה ראה חזקאל בן בוזי? וואו, איזה מראה נבואה ענק.
שפחה, אישה פשוטה על הים, ראתה משהו לא רע, מתי? ביום השביעי. יום השביעי, רבותיי, זה... זה אפילו לא, זה בקושי ההתחלה. זה כאילו יום אחד של נידה. יש לך עוד שישה. תארו לעצמכם מה הם הגיעו לאיזה מעלה ביום מעמד הר סיני. אי אפשר לתאר בכלל. הרי אתה הורית לדעת כי אדוני הוא האלוהים, אין עוד מלבדו. קרא להם שבעה ערכים והראה להם שאין עוד מלבדו. היו שוחים במראות נבואה שאי אפשר לתאר בכלל. אי אפשר לתאר. מרן הרב עובדיה עליו השלום, זכותי הגנות כל ישראל אמר, שכתוב שם, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, הנה אנוכי בא אליך בעב וענן. בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. מה כתוב פה? מה הקשר? אני בא לך בעב וענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך. מה קשור עב וענן בעבור ישמע העם? עונה הרב, תדע לך, מכיוון שאתה הורית לדעת, קרא להם שבעה ריקים, כולם למעלה. עכשיו, אם עם ישראל המשיכו לראות, והשם מדבר איתם, אף אחד לא שומע. כולם עסוקים שם. הנה אנוכי בא אליך בעב וענן. שם מסך, חבר'ה, נגמר. די, די, ראיתם מספיק? בעבור ישמע העם מדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. הם יראו שמשה ידבר ואלוהים יענינו בקול. עכשיו יש לך שתי דברים אנחנו מרוויחים. זאת אומרת, רבותיי, שעם ישראל הגיע למעמד הר סיני למדרגות שאין לנו השגה בכלל. וכל מי שהיה חולה ומי שהיה נכה, היה עיוור או היה חרש או היה אילם, או אפילו יצאו לו בר מינם, הוציאו לו את העיניים מהמקום, אין לו עיניים בר מינם. קטוע ידיים ורגליים, כל אלה רבותיי, כולך יפה רעייתי ומומן בך, כולם מתרפו במעמד הר סיני. אתה רואה בן אדם, גוש בשר, בלי ידיים, בלי רגליים, פססס, תבע שם. וואלה, מה נשמע? אומרים פתאום למישהו כפה, מסכן עד היום לא יכול להוריד כפה, מה העניינים אחי? יש לך ידיים, כן, השתבח שמו לעד, השם נתן, תראה, הכל הסתדר, הכל הגיע למעמד מטורף. אומרים חז"ל מסכת עבודה זרה, אני אמרתי אלוהים אתם, ובני העליון כולכם, אכן כאדם תמותונו כאחד השרים תיפולו, כולנו יודעים רבותיי שבמעמד הר סיני, ציפור לא צייץ, עוף לא פרח, שור לא גאה, חמור לא נהר, גלי הים, שתקו, ואפילו המלאכים פסקו מלומר שירה. למה? שלא יגידו חס ושלום שתי רשויות. לא נשמע שום קול חוץ מקולו של אבורים. התברך. ועם ישראל, רבותיי, נפשי יצאה בדברו. מה זה יצא בדברו? כשהשם התברך אמר, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה חיילים אחרים על פניי, פרחה נשמת ה... אז הוריד להם טל של תחייה, וקמו לתחייה. יופי. מה זה בא לרמז? למה באמת השם עשה את כל המהלך הזה? מה לא יודע שימותו? הוא רצה להראות להם מה זה טל של תחייה? זה תורה. תורה מביאה טל של תחייה. חז"ל אומרים שלעתיד לבוא מי יקום בתחיית המתים שלמד תורה. כל שיש לו טל של תחייה, טל תחייה מחייהו. אין לו טל תחייה, טל תחייה מחייהו. מה זה אין לו טל תחייה? לא למד תורה. מאיפה נהיה טל תחייה? אומרים חז"ל שאדם לומד תורה, לפעמים נרדם על הספר, יוצא לו ריר. הריר הזה, מזה עושים טל של תחייה. טוב. שלא עכשיו אנשים יתחילו להירדם לי בשיעור, יגיד אני מייצר טל בשביל העולם. אל תייצר טל, תלמד. רק אם קרה, אז ודאי, זה טל של תחייה. אז אומר לה, מייצר טל של תחייה. אז טל של תחייה מחייר. זאת אומרת, האדם הזה כל כך תורח ועוסק בתורה, עד כדי כך שאפילו הוא נרדם ויוצא לו ריר, הוא עדיין עוסק בתורה, זה מחייר אותו לעתיד לבוא. יפה, רבותיי, תקשיבו טוב. כשעם ישראל הגיע למעמד הר סיני, הם ביררו את כל הניצוצות שהיו במצרים. כך כתוב, קראנו את זה גם בהגדה של פסח, וזה גמרא, מה שקראנו בהגדה של פסח זה גמרא, מסכת ברכות. מה כתוב? כתוב שעם ישראל, וינצלו את מצרים, עשאוה כמצולה שאין בדגים, ועשאוה כמצודה שאין בדגן. מה זה? ביררו את כל הניצוצות ממצרים. אדם הראשון, היה לו פיזור ניצוצות, והיה צריך לתקן אותם ישראל ממצרים, מצויחה מקור הברזל. מה זה קור הברזל? צירוף. תיארו את כל הניצוצות. זהו, ניקוי שלם. עם ישראל בקור ההיתוך של מצרים, נצטרף גופם ונשמתם, וכאילו מעמד הר סיני זכים וטהורים. נו, מה הם תקנו? הם תקנו את חטא אדם הראשון. זהו, תקנו את חטא אדם הראשון. תוקן, נגמר. אם תוקן חטא אדם הראשון, מה נגזר על האדם שחטא? מוות. מה צריך עכשיו שהם תקנו את חטא אדם הראשון? אין מוות, יותר בעולם, לא מתים. אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה. עם ישראל שעמדו במעמד הר סיני, עליהם נאמר,
אני אמרתי אלוהים אתם ובני העליון כולכם. כולכם נהייתם כמו אלוקות, כמו בני העליון, כמו מלאכים. אתם לא מתים יותר. עשו את העגל, חטאתם, אכן כי האדם תמותו, נוכחת השרים תיפור. נהייתם כמו האדם הראשון שחטא, חטאתם כמור, נפלתם עוד הפעם. זאת אומרת הבתיים שבאמת האדם מגיע לדרגת מלאך על ידי עסק התורה הקדושה. תראו כמה צדיקים היית אומר, היית מסתכל בבסל, היית רואה פנים של מלאך, היית מסתכל פנים של הרס טייפל, עליו השלום, אתה רואה מלאכים, אתה רואה את חיים קניאבסקי, עליו השלום, אתה רואה את מרן הרב עובדיה, אתה מסתכל, אתה רואה הילה, אתה רואה... אתה עומד לידו, אתה עומד בהמה ויראה, אתה לא מבין. היו אנשים חילונים, רחוקים מדעת, אומרים, אני לא יודע. אני עמדתי לידו, הרגשתי פחד. לא יודעים מילה מימינם לשמאלם, הרגשתי פחד. מה זה? זה הקדושה שאופפת אותו. אתה עומד עכשיו ליד מלאך השם צבאות, זה איש קדוש. הוא למעלה מן המלאכים. הוא גוזר גזרה כשכון מקיימה, כשכון גוזר גזרה הוא מבטלה. צדיק יסוד עולם. כל העולם כולו עומד על אחד כזה. לכן, זוהי העבודה של האדם בעולם הזה. מה העבודה? מה העבודה הזאת לכם? מהי העבודה? העבודה של האדם רבותיי זה להיות כל ימיו עוסק וחוזר וחוזר ועוסק. כל ימיו בעמוד ואחזר כאה. כל הזמן. לחזור ולשנן ושיננתם לבניך שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך שמשלך האדם לא תגמגם ותאמר לו אלא מיד תענה לו. איזה זיכרון צריך. איזה צריך ככה להיות שולף ולהיות שולט. להיות בקי. לחזור וללמוד. והדור והדור ואל תסתרך לפלדור. מה זה הדור? הדור אל תצטרך לפלדור, תחזור ותחזור ותצטרך לפלדור. מה זה פלדור? זה עשר, זה סוג של עשב. מי שאוכל אותו, הוא מייבש לו את המיצים במוח וזוכר לעולם. לעולם זוכר, אין שכחה. אמרנו. הרב, מרן הרב עובדיה סיפר שהיה איזה בחור אחד בישיבה בירושלים, חיפש את העשב הזה בבתי מרקחת והשיג אותו. וזה עשב מסוכן. מי שאוכל אותו יכול לקבל שיתוק בכל הגוף שלו. הוא קנה את זה. ואכל ממנו, ואכל וחי לעולם. לא קרה לו כלום, היה לו נס. והיה זוכר הכל. הוא אומר הרב, הוא לקח מפתחות. יודעים מה זה מפתחות של ספרים? מפתחות. כל דבר, באיזה ספר מופיע, מי שמחבר, באיזה ספר זה מופיע, היה אומר, היו קוראים לו המפתחות. איפה זה? אין, כאילו זה מולו. זיכרון מוחלט. הרב חידה, עליו השלום מביא, שפעם אחת היה אצלו, אחד החכמים הגדולים, היה לומד איתו, והאימא שלו הביאה להם לאכול, והיה בתוך עשב פלדור, והשתתקה לו האצבע, אותו אחד, והוא אומר, והוא זכר הכל, והיה דבר שהיה שוכח. אז אומרים חזל, הדור, הדור, ואל תצטרך לפלדור, תעזוב את הפלדור, תחזור, תזכור מתוך חזרה, לא מתוך שכח את הפלדור עכשיו. זה לא שווה, תחזור על הלימוד שלך. למה? כי חיים הם למוצאיהם, לאכול בשרו מרפא. אל תקריא למוצאיהם, אלא למוציאיהם בפה. כשעם ישראל קיבלו את התורה, חז"ל אומרים, אם הלוחות הראשונות לא היו משתברות, אדם היה לומד לא שוכח לעולם. כיוון שנשברו לוחות הראשונות, לוחות שניות, לומד ושוכח. אבל יש בזה תקנה לעולם. למה? שאם אדם היה לומד וזוכר, לא היה לומד יותר. אני יודע את מסכת חולין, מה שאני יודע. כשהיה לו את זה, אני יודע אותה בעל פה. היה בירושלים. סיפור עם אחד מגדולי האדמו"רים, קדמה לי זה האדמו"ר מבלז, לא, זה היה קודם. עבור ככה עליו השלום, קדמה לי זה היה הוא. הילד אחד, יום חז"ל אומרים, שכשהתינוק נמצא בבטן אמו, נורא מסכת נידה. אז בא מלאך, מלמד אותו כל התורה כולה, כשאורך הוא נמצא בבטן של אמא שלו, מקופל, דומה לפנקס מקופל, ונר דלוק על ראשו, ומלמדו כל התורה כולה, ורואה מסוף העולם ועד סופו. ככה התינוק. הוא רואה מסוף העולם עצמו, הכל הוא יודע. תינוק יודע הכל. הוא רואה, הוא יודע הכל. יש סיפורים רבים. היה איתה איזה סיפור אחד. קראתי כמה סיפורים, אני אספר לכם אחד מהם. הייתה אישה אחת, הייתה עובדת קופאית, הייתה בהיריון. יושבת על הקופה. אתם יודעים, תינוק בועט בבטן של אמא שלו, הוא לפעמים נותן בעיטות. אבל זה לא סתם בעיטה. אני אשם בעיטה אחי שינה. הוא היה נותן בעיטות בכל הכוח. היא יושבת על הקופה והוא בועט, בועט, היא לא יכולה לשבת. נותן לה בעיטות, היא לא יכולה לשבת. עד שהיא אמרה למישהי, בואי נה, אני לא יכולה.
עבדו שם בקופה, אני חייבת ללכת לרגע, למשתולל. איך שהיא הלכה, ברכב נכנס בתוך הסופר על הקופה שלה. הוא ראה שמגיע, הוא ראה שהרכב הזה עתיד להגיע, אז הוא העיף את אמא שלו משם. תראו מה זה. אז דינוק הזה רואים סופו העולם ועד סופו, מלמדים אותו כל התורה כולה. אבל כשבן שיוצא לאוויר העולם, בא מלאך וסותרו על פיו, הוא משכחו את כל התורה כולה. היה ילד אחד, שהיה בן 3, הוא היה אומר כל התורה כולה בעל פה. כולל כתבי הארי, הכל בעל פה. הכל, כל התורה, כל התנא, מה שאתה רוצה, ספרה, ספרי, רמב״ם, זוהר הקדוש, שולחן ערוך, כל נושא הכלים, אפילו את הבן איש חי היה אומר, הכל. אבא שלו רואה, בואי נעמד, זה זיל, מה יש ללמד אותו? הוא צריך ללמד את הרבנים, זה אין דבר כזה. הוא לא ידע מה לעשות, אמרו לו, תלך לרב הזה, לאדמור הזה בירושלים, נסע אצלו, הרב דיבר איתו, אמר לו כן. אמר לה, אבא צא מהחדר, נכנס איתו בפנים, עשה משהו, אמר לו, קח אותו, הוא שכח הכל. שכח את הכל. שאלו אותו למה הרב עשה את זה. אמר, זה לא יהיה לו תכלית בעולם. מה יעשה? הוא יודע הכל. ילך לבית ספר, מה יגיד לו? הרב יגיד לו משהו, יקשה עליו ב-18 מקומות בשם. מה הוא יעשה? אז אין מה לעשות, אז גמרנו, מה תעשה איתו? צריך להשכיח אותו, אין לו מה לעשות בעולם הזה. זאת אומרת, רבותיי, שבאמת אנחנו יכולנו להגיע למצב שכל התורה שאתה לומד, אתה לומד ואתה זוכר. אבל תדעו לכם רבותיי שהעמל התורה, שהאדם עמל וחוזר ומשנן ומסכם ושיטות בראש שלו והוא זוכר אותם, הוא יודע מה הדין ומה ההלכה במקרה כזה ומה ההלכה במקרה כזה, אין לך למעלה מזה, זה הכי גדול בעולם, זה עמל התורה, זה על ידי עמל, שאדם קונה תורה על ידי עמל, זה עולם אחר לגמרי. תראו את עם ישראל שיצאו ממצרים, איך הם זכו בכל מה שזכו? בלי שום עמל. יצאו ממצרים, הולכים כל יום, יורד שער קדושה, שער קדושה, תומה, קדושה, איזה יופי. עד כדי כך שאפילו התערותא דילתתא לא הייתה. כך אומר הרבי רב לוי יצחק מברדיצ'ב, עליו השלום, אומר, שמה שכתוב, שהקדוש ברוך הוא פסח על הפתח במצרים, אומר, מה זה פסח על הפתח? בפשטות, פסח על הפתח, פסח על פתחי ישראל, שלא נתן למשחית לבוא. אומר, פסח על הפתח. בדרך כלל כתוב, פיתחו לי פתח, כפתחו של מחודו של מחד, ואני אפתח עם פתחו של עולם. במצרים השם פסח על זה, אפילו פתח הם לא פתחו. כלום לא עשו. הוא פסח על הפתח, הוא פתח, הכל התערותא דלעילא הייתה שם. ואיך הם הגיעו למעמד הר סיני? עליון כולכם. אמרו, נעשה ונשמע. מגילה רזה לבניי. תראה לאן הם הגיעו. מגילה רזה לבניי, נעשה ונשמע. רז שמשתמשים במלאכי השרת שנאמר גיבורי כוח עושה דברו לשמוע בכל דבר, איך הגיעו לשם? תראו לאיזה מדרגה הגיעו, פעילי פלאות. באו שני מלאכי המלאכי השרת ושמו להם שתי כתרים, אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. תראו איזה מדרגות הגיעו. שרבנו עלה לסיני 40 יום, לא תכיר אותם. מה? ויעשו עגל ומחולות. מה? איך? איך מי גררה מה? לביר עמיקתה. ממעמד הר סיני ששמעו לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, עושים את האווירה החמורה ביותר מכולם. המודה בעת עבודה זה רק כופה בכל התורה כולה. מה זה? זה היסוד. אתם יודעים למה? שרו מהר מן הדרך. אתה יודע למה שרו? כי מהר מן הדרך. הייתה לכם להם דרך מדי מהירה. יותר מדי מהר. קיבלו את הכל בלי, בקלות, בלי עבודה. שדברים באים בלי עבודה. אתם יודעים, אנשים שמרוויחים כסף בלוטו, טוטו, מוטו, פוטו, אין איזה, זה הולך מהר, לא נשאר בידיים. זה בא בקלות, הולך בקלות. אבל הכסף שאדם טרח בו בידיים שלו, ביזיע בשבילו, הוא מרגיש מה זה יגיע כפיך כי תאכל, אז אשריך בטוב לך. אני עבדתי בשביל זה. נכון שהכל מעט השם יתברך, הוא פותח את ידו ומצביע לכל חי רצון. אבל אני השתתפתי בדבר הזה כביכול בהשתדלות שלי, ואז יש לי הערכה לאותו דבר. רבותיי, גם כשאדם לומד תורה, זה לא אתה. כי אדוני ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. זה לא אתה. הוא נותן התורה. לא אתה נותן התורה. אתה מקבל התורה ממנו. נו, אז מה? אבל כשאתה תורח, כשאתה מתייגע, תדעו לכם, רבותיי, אותם אנשים שהיו גדולי עולם, בדרך כלל כל גדולי עולם שאנחנו מכירים, היו בגיל צעיר ילדים ממוצעים ומטה. הרבה מהם בכלל היו סתומים. לא מבינים דבר וחצי דבר. הרמב״ם, מי לנו גדול מרבנו משה בר מימון?
הרמב״ם, שהיה הולך לתלמוד תורה, לא מבין כלום. אבא שלו זרק אותו מהבית, מרוב שלא ידע כלום. זרק אותו מהבית, אבל הוא הולך. ככה הלך הרמב״ם, היה בוכה, כי היה רוצה להבין, ומסכן, לא מבין. עד שהלך והתרחק ונכנס לאיזה מקום, לאיזה בית הכנסת, ובכה, בכה, בכה לפני השם יתברך, ריבונו של העולם, אבא שלי, שאני רוצה ללמוד, אני רוצה, לא מצליח. ואז נפתח לו המוח כיום מעיין. זה נהיה הרמב״ם. זה נהיה הרמב״ם. זה אני אספר לכם גם במאמר מוסגר. אני עצמי, כשהייתי לומד, כשהייתי ילד, היום אומרים, יש ילדים שיש להם קשיי למידה. יש להם בעיה בהבנת הנקרא, יש להם בעיה של ריכוז. אני, היה לי את כל הבעיות הקיימות בתבל. אין בעיה, גם אם אין בעיה כזאת, היה לי. וגם בעיה שלא כתוב, גם היה לי. ריכוז מן דחר שמן. היית נותן לי ספר, סיפור. שלגיה, כיפה אדומה. אני רק קורא מילים, אני לא מבין כלום מה אני אומר. לא מבין שום דבר. כלום. הייתי בבית ספר, מנסה להבין, לא מבין. המורים חושבים שאני עצלן, מנסה להקשיב, לא מבין. היו צועקים עליי, היו מבזים אותי, וואה, מה אני עברתי. עד שיום אחד בכיתה ז' זה היה, לא אשכח את זה, ואמרתי, אני חייב להבין את הגמרא. זה היה מסכת פבא קמא, אני לא מבין כלום, כלום. תפתחו את המסכת איפה שאתם רוצים, בשבילי הכל נראה אותו דבר. לא מבין שום דבר. אני יושב, אני מנסה להקשיב, ואחר שכן, אני אומר, אתה הבנת? אמרתי, לא הבנתי כלום. צעק עליי, עצלן, אתה לא מקשיב, אתה ככה ואתה ככה. כל כך בכיתי, כי זה לא נכון, אני רוצה להבין, אני לא מבין. תקשיבו טוב. יצאתי מהבית מדרש, יצאתי מהכיתה, נכנסתי לבית מדרש, זה היה ממש דלת, וציר, עשיתי בית מדרש. נכנסתי לבית מדרש, סגרתי את הדלת, פתחתי את ארון הקודש, ובכיתי בלי הפסקה. לא שמעתי את הסיפור על הרמב״ם. פשוט הבנתי שאני צריך לדבר עם השם. אמרתי, רבי השם, מה רוצים ממני? תגידי, מה אתה רוצה ממני? מה הם רוצים ממני? אני רוצה ללמוד, לא מבין. מה אני, השם שעשית אותי סתום? שערכת עשיתי מה? מה? מה אני? מה אני אביא? אסטלטו? מה זה שאני אעשה? בכיתי ובכיתי. אומר לכם, זה היה, אני חושב, יותר משעה, אני רק בוכה. בוכה ומדבר עם השם, בוכה ומדבר עם השם. אספר לכם מה קרה למחרת, לא אחרי הרבה זמן, למחרת הבנתי הכל. למחרת הבנתי הכל. נפתח לי המוח. זהו, זה כל מה שהוא אמר. איך לא הבנתי את זה? הכל נהיה פשוט. הכל מסתדר. זאת אומרת, רבותיי, שבאמת, הכל בא מאיתו יתברך. אבל בדרך כלל, אני מדבר יותר מזה. היו כאלה שלא הבינו, והתאמצו, והתאמצו, ודווקא אלה יצאו גדולי תורה. למה? כי זה בא להם במאמץ. זה לא בא להם בקלות. זה לא בא להם בקלות. אני אומר לכם, אני למדתי בכולל בזמנו ביהוד אצל הרב טורצ'ין עליו השלום. היו לי בכולל אברכים. היה לכם רבותיי, זה היה כולל, היה שם 120 אברכים. אני לא יודע אם יש עד היום כאלה דברים. 120 אברכים היו יושבים על הבמה, לא היה מקום לזוז, בית מדרש ענק. והיו שם אברכים, היו שם מבחנים כל חודש על 40 דף גמרא רש"י ותוספות. 67 שאלות כל חודש, שכל המבחן, שכל המשכורת שלך בנויה על המבחן. והיה משכורת, כמו של בן אדם עובד, $1,000. מדבר איתכם לפני 30 שנה, $1,000 משכורת. אם אתה עובר את המבחן, אתה עובר 90, אתה מקבל על $1,000. הרבה כסף. הרב טורצ'ין אומר, אני מוכן לתת הכל רק שתלמדו טוב. טוב? מה אני אומר לכם? היו שם מאברכים, אני אומר לכם, רבותיי, אתה מתחיל ללמוד את ה-40 דף. זה הרבה. 40 דף בחודש, זה לא לקרוא אותה. זה ללמוד פעם ראשונה. אתה עוד לא זוכר כלום, פעם שנייה, פעם שלישית, פעם רביעית, כדי לזכור ולסכם את כל התוספותים, את כל הסוגיות, כי שואלים לך שאלות, מה הדין פה ומה הדין שם. אני אראה לכם עד לאיזה רמה הוא היה יורד, שהוא רצה לראות שלומדים הכל ולא מחפפים, אז הוא היה שואל למשל אם התוספות הביאו. תוספות כזה גודל, שהתוספות אתה דן בו בכל מיני קושיות ותירוצים על מהלך הגמרא, ובאמצע התוספות אומר, במדרש יש 5 דברים שמי שעושה אותם חייב. למשל, יש 5 חטאות המתות. מי הם 5 חטאות המתות שמביא? זה מה שלקחת מכל התוספות? למה? הוא רצה לראות שאתה לא מפספס אפילו מילה בתוך התוספות. מאיפה אני יודע? אין איפה אני יודע. הכל נשאל. מה אני אומר לכם, רבותיי, יש שם בחורים, אברכים, אין דברים כאלה.
אני אומר לכם, רבותיי, בגיל 24, 3, הם היו גומרים אחרי 40, את כל 40 דף. אני אומר לכם, אבל גומרים, גומרים. עם ידע מטורף. וחוזרים. כל מבחן שלהם ככה. 100. כל מבחן 100. ככה. יושבים במבחן ככה. ככה. כותבים, רק כותבים. 20 דקות, מחזיר במבחן. יש כאלה שיהיו 5, 6 שעות. מה אני רוצה לומר לכם? כל אלה שאני זוכר שהיו כאלה גאונים, אחד רואה חשבון, אחד עורך דין, כולם יצאו לשוק העבודה. מי נשאר להיות תלמיד חכם? דווקא כל אלה שהיה קשה להם. אתם מבינים למה הוא מרגיש שהוא גאון? מה אני עושה בכל אלה? בוא נעשה עם כסף. בוא נעשה כסף. הוא לא תורח, לא קשה לו. אבל אתה, הקושי בונה אותך. הקושי בונה את האדם. ובזה אתה מעל המלאכים. כי מלאך אין קשיים, אין לו קשיים. המלאך אין לו קשיים. לנו יש קשיים. רבותיי, להגיע להר סיני, צריך לטרוח. צריך ללכת במדבר, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. לטרוח, לעבור קשיים, לעבור התמודדויות, יהיה לך בדרך מלא בלגן. אבל אתה חדור מטרה. מי יעלה בהר השם? אדם שעולה להר, מטפס הרים, לא רואה בעיניים. עולה! אתם רואים, מטפסי הרים זה אנשים מטורפים. מטורפים, הם יכולים להיות באמצע שום מקום בעולם. הוא עולה על ההר, אם קורה לו משהו, אין, הצילו, אתה תשמע מההרים, הצילו, הצילו, הצילו. מי יעזור לך? טלפון, אין שם קליטה בחיים, אין עם מי לדבר. אני ראיתי פעם, קראתי פעם על מישהו שהיה מטפס הרים, באמצע ג'הנם, רבותיי, הבן אדם מטפס, הוא הכניס את היד שלו ככה בשביל לתפוס, לא ליפול, הוא הכניס את היד שלו בין שני סלעים, הייתה תזוזה בסלעים, ננעלה לו היד. אין לו בן שוריון לארץ, אין, אי אפשר להוציא, מה הוא יעשה? יזיז את האבן, סלע, זה סלעים, אין. אתם יודעים מה עשה? מטורפים. הוא הוציא מהזה שלו סכין, חתך את היד ועלה עם יד השנייה. מה אתם אומרים? אתם שמעתם על איזה טירוף? אתם חושבים שהוא יפסיק לטפס על הרים? ממש לא. מה זה? חדור מטרה. הוא החליט שהוא מגיע לפסגת ההימלאיה, לפסגת האברסט, לפסגת המונבלן, הוא החליט שהוא שמה. אז הוא שמה. זה החלטה שלו, זה אנשים שכאילו יבחנית, אז ימות העולם הוא מגיע לשם. מי יעלה בהר השם? אתה רוצה להגיע להר השם? אוקיי. תחיל לטפס. קשיים בדרך? יהיה. בלבולים בדרך? יהיה. תקיעות? יהיו. יהיה בלגן. אבל אתה, אל תיבהל מכלום. לך עד הסוף. אבל אתה אפשר להגיע למדרגה של מלאכים. בני אדם שהם בדרגת מלאך. הם הרבה למעלה ממנו. מלאך אין לו יצר הרע, אז הוא נברא מלאך. הוא קדושתו גדולה ועצומה, ודאי אין ספק. אבל אדם שהגיע למדרגת מלאך, אדם שביטל, כמו שכותב הרב, את היצר הרע שלו, את החמץ, את השעור שבייסה, מה מדרגתו ומעלתו? ואדם כמיד אומר, עושה חשבון, אני אפסיד את זה, ואני אפסיד, אתה תפסיד להיות מלאך. אתה תפסיד להיות בן של השם, אתה תפסיד להיות עבד השם, אתה תפסיד להיות איש גדול. אתה תפסיד להיות, להגיע לייעוד שלך, למציאות של הייעוד שלך, למה שאתה באמת צריך להגיע. על זה תפחד. מה תפסיד בעולם הזה? מה כבר אפשר להפסיד? הפסדת, אחי, איזה משחק היה. הפסדת שהיית מרווח, אתה בוא תראה לי, תוציא משהו. מה עשית? אתה יודע איזה הופעה הייתה? אין נקמות, השם נקמות הופיע. מה ההופעה? נו, מה הרווחת? בוא תספר לי. מה נשאר לך ביד? אתה יודע, היינו חבר'ה ודחקות ומדקות ובלת המוח, תגיד לי, מה יש אחריה? חזרת מסתול, חזרת מדרוב, יש כאלה שגם לא זוכרים אפילו מה היה, מרוב שהוא שאתה, הוא לא יודע איפה הוא גר. אני מכיר אנשים שלא זוכרים מהחתונה שלהם כלום. למה הוא שאתה כל החתונה? הוא רואה את הסרטה של החתונה, מה זה אני? מי זה? מה הוא היה בחתונה? לא מאמין. לא! הוא לא יודע מה היה שם. הוא שתה, הוא איבד את הראש שלו. אני מכיר מלא כאלה. לא יודעים מה היה. לא יודעים מה היה. יש כאלה שמרוב שזה קרה להם, אומר, אדוני, אני לא שותה אותה בחיים שלי. זה הרס לי את החתונה, אני ציפיתי לזה וזה הרס לי את הכל. מה? אני שואל אתכם שאלה, תגידו לי רבותיי, מה יש בעולם הזה שתגידי, אני יכול להפסיד. אין מה להפסיד. יש רק מה להרוויח. אתם יודעים, הרב שלמה זל, הרב, זה היה שלו, זה שמה, שלמה זן, בנורי ברוך הוא הרב אלישיב, אני כבר לא זוכר, אחד בשני הענקים האלה, הוא היה מאוד מאוד אוהב שירה.
לשמוע חזנים. אתם יודעים שאת החזנים של האשכנזים, היה את ליבה לאשל, יש להם כל מיני כאלה שהם, מי שאוהב את זה, אוהב את זה. אנחנו אוהבים מהוואלים, הם אוהבים משהו אחר. חזנות זה משהו פלא. מי שאוהב את זה, זה מאוד יפה. אז הוא מאוד היה אוהב את זה. והגיע אליהם שמה, אחד החזנים הגדולים, שכחתי את השם שלו, והוא החליט שהוא הולך. הוא אמר, נלך לשמוע. כמובן, זה בירושלים, זה רק גברים, אין פה, זה בתוך בית כנסת, והוא עושה קטעי חזנות מהתפילה. הוא התחיל ללכת. והם צדך, הוא יוצא ואומר, רגע, מה אני עושה? מה, אני מחליף את התורה באיזה חזנות? מה, אני השתגעתי? הסתובב, חזר, עכשיו אני אומר. הוא אומר, מאז, כל פעם שהייתי עובר באותו מקום, הייתי אומר, ריבונו של עולם, ברוך שעשה לי נס במקום הזה. הוא אומר, תאר לך שהייתי הולך. מי יודע איזה סייעתא דשמיא הייתי מפסיד בגלל זה? כמה תורה הייתי מפסיד? מי יודע? לך תדע, ההתגברות הזאת לאן הביאה אותי. לפעמים התגברות קטנה, אתה לא יודע, ההתגברות הזאת, איזה מקפצה היא בשבילך. איזה מראה ברחוב, פתאום, וואלה, איזה פצצה, אחי. אח שלי, זה שלא תפוצץ. דיר בעלה. יכול להיות שמהמראה הזה שהזזת את הראש שלך, אין לך מושג. כתוב בספרים. כתוב בספרים שהאדם שמזיז את הראש שלו במראה אסור, זה יותר מכמה וכמה אלפים פעמים של תביעה במקווה טהרה. זה דבר גדול ועצום. זאת אומרת שההתגברות שלי יכולה להוביל אותי למקום מאוד מאוד גבוה. אז אשרי אותו אדם, רבותיי, אשרי, אותו אדם שמבין את הערך. איך כתוב שם? אשרי איש ירא את אדוני ומצוותיו חפץ מאוד, אשרי איש. תהיה איש, תהיה גיבור. בעודו איש שכחו במותניו, יש לי את הכוח לעשות, אבל אני... לא! ויסח אותם דוד לשם. בוא לא שומעם, אני אבטר את זה למענך. וואו, מה מסתכל השם בשמיים, מה מתפאר באיש הזה? אומר, כשבוכר, המלאכים שלך תסתכלו עליו, תראו את הבן שלי, תראו אותו. תראו את זה, יבואו אותו. אם אתם מלאכי השרת הייתם למטה, הייתם נופלים. אם אתם הייתם במקומו, הייתם נופלים. וככה ראינו גם במדרש, מה שהיו המלאכים הראשונים, שהם צחקו על בני האדם, בסוף הם נהיו שתי אלה שחטאו הכי הרבה, ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים בכל השם, מי זה בני האלוהים? זה שני המלאכים, עז ועז. אלה שצחקו על האנשים, האנוש כתזכרן, אמר להם, בבקשה, בוא נראה אתכם לעולם, נראה מה יהיה איתכם. עשו חטאים יותר מכולם. זרק אותם להרי החושך. אתה הרבה יותר גדול מהם. הגמרא אומרת, כזו הוא בוכה על רווק הדר בכרך ואינו חוטא. על איזה כרך הגמרא מדברת? על הכרך של הגמרא. אתם יודעים מה היה בכרך של הגמרא? תאמינו שלא הייתם רוצים לראות. אתה לא רואה כלום חוץ מאוהל, אתה לא רואה אישה. על הפנים, על הזה, כולה עטופה. חוץ מבד אתה לא רואה כלום. היום, אתה רואה הכל חוץ מבד. אין, זה מטורף. מה הרחוב שלנו היום? אז מה הקדוש ברוך הוא היום מתפאר ברווק הדר בכרך? אני שואל. הרי אם היית שומע באוזניים שלך מה שהוא אומר עליך, הרי היית רוקד והיה לך כוחות. למה אתה צריך לשמוע את זה? תאמין שזה ככה. זה ודאי כך. אם רבנו הארי אומר למרחו, תראה, אני יותר גדול מהתנאים. ולמה? לא, כן. אומר, התנאים היו בדור שלנו, בניסיונות האלו, אני לא יודע אם הם יכולים לעמוד. ואנחנו עומדים בניסיונות גדולים. זה דור קשה. אם היה בדור שלנו, מה היה אומר? אתם חושבים על זה? מה שווה כל אחד שיושב פה? עכשיו ויתרת לא יודע על מה ובאת לשיעור תורה. אתה יודע מה אתה שווה? ויתרת בשבת על השנה שלך באת לשיעור תורה. ויתרת פה על איזה משחק כדורגל שממש משחק קובע. מה זה קובע? זה קובע על העולם הבא. שאלו אותך אחרי פטירה, שאלו אותך אם אתה יודע את התוצאות של המשחק, שנאמר ולמה ותוצאות. מה התוצאות? לא יודע, זה גיינה. אוי ואבוי, שטויות והבלים, אבל הקרבת, אף אחד לא מזלזל בזה, זה בשבילך היה משהו גדול. אדוני, יש לך שכר גדול אצל השם יתברך. לכן רבותיי, כל אחד ואחד איתנו צריך לדעת, מתקרבים לחג השבועות, לקחת מטלות. לקחת, אל תפחדו, לקחת מטלות. אמנם קבלות קטנות, אבל עמידות. מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. לא חכמה רק לעלות, לקום במקום קודשו, לעמוד במקום. לדעת שאותה מדרגה שלקחתי אני עומד בה. לקחת קבלה שאני יודע שזאת, תישאר איתי. תפסתם מרובה, אני אעשה את זה, ואני לא אדבר בלשון הרע כל היום.
אתה מבלבל את המוח. ואני שמור את העיניים כמו רבי יהודה בר אליי וכמו אני יודע מה. רבי מתיע בן חרש, אני אקח שתי מסמירים. שתי מסמירים, תעשה עוקף. אתה מבלבל את המוח. תלך על דברים שהם בגופה שלך ותעשה אותם צורה מקובעת. זהו. קבעת אותו אצלך? תעלה לאבא בתור. בזה אני אמרתי פעם, בזה אני מסיים, בזה אני אמרתי פעם. על הפסוק, כי תבנה בית חדש ועשית מעקל לגגיך כי יקפול הנופל ממנו. כי תבנה בית חדש, אמרתי ככה. אתה בונה בית חדש, אתה בונה מדרגה חדשה בעבודת השם, ועשית מעקל לגגיך. שדע לך, תגדור את זה, שבאמת זה יהיה שלך. למה? כי יקפול הנופל ממנו. אם אתה נופל, מה שווה, לא נשאר לך כלום. אז שאתה עושה מדרגה, תדע לך שאני עומד עליה בטוח, אני יודע, זה מתאים לי, זה לגובה שלי, ואיתה אני מתעלה. לכן כל אחד ואחד מאיתנו ייקח את הדברים לתשומת ליבו בכל כוח. ואני רוצה לומר לכולם שאנחנו מקבלים חג השבועות, בעזרת השם בליל חג השבועות, פה מתקיים לימוד גם כן, בעשר וחצי בלילה. כשנמצא פה באזור, באחד וחצי בלילה, יהיה דרשה גם כן כאן, בעזרת השם יתברך. סייעתא דשמיא, כולם מוזמנים, מי שגר באזור, לבוא ללמוד איתנו בלילה, בעזרת השם יתברך. וגם מי שנמצא פה באזור, אז בעזרת השם גם ביום של שבועות, יום חג השבועות, יש בבית הכנסת חזון יוסף אצלנו בשכונה, שיעורים במשך היום. שיעור האחרון, בעזרת השם, אני נותן אותו בסייעתא דשמיא, מ-7:20 עד 8, גם יהיה דרשה, עד צאת החג. אז מי שנמצא באזור ורוצה לבוא, אז ודאי שזה זכות גדולה, בעזרת השם יתברך, ברור העולם יזכה אותנו לכולם, לחג שמח. נזכה לקבל את התורה מחדש, בלי שום זכר של אונס כלל ועיקר, מתוך אהבה, נזכה להתדבק במי שאמר והיה עולם. נזכה לגאולה שלמה, אמן.